לכל דבר יש תכלית. לכל דבר יש מטרה. אתה תחשוב, אני עכשיו עושה פעולה. מה אני פועל? מה אני מצמיח? מה אני מוליד מזה? ומה התוצאה של זה? אתה היום בחור צעיר, צריכה להיות לך מטרה. ללמוד, להתקדש, לרצות להיות קדוש, להיות טהור, בעל מוסר, ערכים, דרך ארץ. להכין את עצמך, לבנות את עצמך, להשיג לך איזה... איזה מקצוע, עבודה, מחר פרנס את אשתך. תראה היום הילדים שלהם על מה הם חושבים, מה הם רואים ומה הם מתעסקים. איבדו את התכלית. ואז התוצאה, אתה רואה, אתה מראה. אין תכלית. אין להם סיבה, אין להם מטרה. אני רואה את הדור הצעיר הזה. הם מושפעים אחד מהשני. אחד עושה משהו, זה עושה אחריו. אחד קונה משהו, זה קונה אחריו. אחד יוצא לאן שהוא, זה יוצא אחריו. אחד נוסע ליוון, 12 נוסעים אחריו. אחד נכנס לחדר, כולם אחריו. אחד עומד בתור באילת, 30 עומדים אחריו. מה התוצאה הסופית? בושה וחרפה. בושה וחרפה. אתה יודע למה? כי לא חשבנו על התוצאה מההתחלה. מי הוא החכם, הרואה מה? אתה נולד. אז אחרי מה אנחנו נגררים? אנחנו עכשיו יוצאים לחופש הגדול, יצאו הילדים לחופש הגדול. על מה אנחנו את הזמן מבזבזים? מה אתה? כמה מכות בין יהודים ליהודים, בין יהודים לערבים, כמה כיסאות עפים, כמה מקלות, כמה רציחות, כמה בגידות, כמה ניוף, כמה זימה, כמה עריות. תחשוב עכשיו, יצאתי לאיזה מקום. מה התועלת במה שעשיתי? פתחתי עכשיו איזה עסק, מה יצא משם? הלכתי עכשיו לאיזה מקום, איך אני אסיים שם? יצאתי עם חבר לאיזה מקום, מה אני אראה שם? חפש בכל דבר תועלת. אתה רוצה להיות חכם ונבון? אתה יכול להיות חכם. אתה רוצה להיות נבון? חפש את התועלת בכל דבר. תראה את התוצאה הסופית של מה שעשית, מה היא מועילה לך? הלכתי למגרש כדורגל, לקחתי את הבן שלי. מה הוא למד? שהשופט בן שלי עונה? מה הוא למד? שמי שלא קופץ צהוב או לא קופץ אדום? הוא למד צינת חינם. הוא למד לשנוא את האח שלו שהוא לבוש בצהוב והוא באדום. אתה הולדת ילד, הצמחת אותו למגרש כדורגל והתוצאה שהוא שונא אנשים סתם. מי עשה את זה? אתה. לקחתי את אשתי לבריכה. מה אתה מוליד מלך לבריכה עם אשתך? מה אתה מוליד? שכל החבר'ה שלך יסתכלו עליה ערומה? שכולם יסחו לידה? מה הולדת מזה? מה התוצאה של זה? שכל העולם יודע איך נראית אשתך והאיברים שלה, וכולם הולכים מערערים עליה, ומדברים עליה, ומלכלכים עליה. אבל תחשוב מה הולדת מזה שאשתך לא הולכת לשם, והיא לא נמצאת שם, והיא קדושה וטהורה. לא יערערו עליה, לא יתחילו איתה, יכבדו אותה, ידברו עליה טוב, ואחרי 120 שלה, יהיה לה כבוד משלה. כי זה התכלית שלה. כל כבודה בת מלך פנימה. אם אתה מתחתן עם אישה כדי להגיד, תראה איזה פצצה הבאתי, מה זה פצצה? זאת או תעשה לך זיקוקים. אבל אם אתה מתחתן בשביל להגיד לי, זאת אישה לכל החיים, זאת היא אחת ויחידה, זאת היא שאין לי איתי, שיש לי איתי, תמיד איתי, זאת לא איתי כי מה, בגלל מה שיש לי, זאת איתי בגלל מה שיש בי. למה אתה קנית חולצה? אתה יכול להגיד לי את האמת, אתה תגיד לי. ללבוש אותה, היית מת. אתה רוצה להגיד לך למה קנית חולצה? כי יש עליה מותג. נכון?
תראה את רובדור, הוא קונה ריפליי, הוא קונה היום, אני יודע מה, נאוטיקה, הוא קונה היום לקוסט, או שהוגו בוס, או שלא יודע איזה חרטה בו, just do it, הוא לא קונה את זה כדי להתלבש, שיהיה לו חמים, נעים, יצנוע, לבוש, או שלא לקר, הוא לא קונה את זה. המטרה של הבגד בעולם זה ללבוש, ללבוש שלא יהיה לי קר, ללבוש שאני לא יהיה עירום. אבל מה הפכנו את התכלית? ללבוש בגד כדי להוציא לאחר את העיניים שיש לי מותג. כשאדם הולך לקנות חולצה שיחשוב, אני קונה חולצה בשביל מי? שיגידו שקניתי, הרי אתה יכול בסכום הזה של החולצה לקנות חולצה לא פחות טובה באיכות ולקנות עוד 7 לכאלה שאין להם. זה התכלית של הכסף. 600 שקל יכול להיות 100 שקל לי ו-500 שקל לחמש אחרים שאין להם. אם אתה קונה חולצה להרשים בחורה, אתה טמבל שלא ברא השטן. אתה יודע למה? כי אם אשתך תרצה אותך או חברה שלך בגלל החולצה שלך, ביום שתהיה עם אותה חולצה פעמיים היא תחליף אותך. אתה עכשיו רואה אדם, איזה עבריין. ואתה רואה אותו עכשיו כזה, אתה יודע, כולם מכבדים אותו, עושים לו כבר. ואתה אומר, וואלה, הלוואי הייתי נולד ככה, אני רוצה לצמוח להיות ככה. אבל אתה חושב מה התוצאה של ככה? התוצאה שלו בסוף זה קבר מוקדם, או יקבור את הילדים שלו מוקדם, ירצח, ירצח, בצוהר, אנשים שונאים אותו, מפחדים ממנו, תוצאה שלו מרה. כזה אתה רוצה להיות? זה התכלית? שהקדוש ברוך הוא ברא יהודי, הוא ברא אותו עם מטרה, להיות שומר תורה ומצוות, מקיים את ההלכה, נאמן לקודשה בריחו, להיות טהור וקדוש, לצאת טהור מהעולם. יש תכלית. אתה יודע מתי אני יכול להתפאר ממך? שאתה תגיד לי, הרב, אני מבין את התכלית של החיים. אני מבין למה אני יהודי. אתה יודע מי החכם? אתה יודע מי המפואר? שהתוצאה שלו היא נצחית וטובה. אתה תחשוב, אני עכשיו עושה פעולה. מה אני פועל? מה אני מצמיח? מה אני מוליד מזה? ומה התוצאה של זה? תכלית זו מטרה. עכשיו תכלית מה התכלית? אתה יודע מה התכלית, השאלה אם אתה חי אותה.